גנב חסר מזל נתפס לילה אחר לילה במצלמות האבטחה של שתי פיצוציות שונות, מה שעזר מאוד למשטרה לתפוס אותו. התמונות בדיווח של כתבנו לענייני משטרה ארז רותם. לילה אחרי לילה תיעדו מצלמות האבטחה את אברהם ממן מבת ים. בפעם הראשונה הוא צולם מזדחל לתוך חנות מקולת בעיר, מנפץ את מחולת הסיגריות ואוסף את השלל. למחרת בלילה זה כבר היה סיפור אחר לגמרי. ממן גנב מכונית ובאמצעותה הגיע לפיצוצייה הזאת ברחוב הירקון בתל אביב. המוכרת בפיצוצייה, הנה היא כאן, חושבת כי מדובר בעוד לקוח שנזכר בשעת לילה מאוחרת שנגמרו לו הסיגריות. אבל ממן הודף אותה לכיוון הקופה ומורה לה לפתוח את מגירת המזומנים. בין השניים מתפתח מאבק. בסופו השודד פשוט זורק את הקופה על הרצפה ומסתלק, הנה כאן, עם מגירת המזומנים, ומותיר את המוכרת המומה. הלקוח שלי קודם כל ביצע את העבירה תחת השפעת סמים, ושנית על מנת לממן את צריכת הסמים שלו. אבל מתברר שזה לא היה הלילה של ממן. במקביל מתקבלת התראה במוקד 100 של המשטרה על שוד בפיצוצייה. הבחנו בירקון בינת ירמיהו ברכב מסוג ג'סטי בצבע אפור, מבצע פניית פרסה על התנועה. בין הניידת לרכב הגנוב מתפתח מרדף ברחובות העיר. הבחנו כחולים סירנה, פתחנו אחריו מרדף. הרכב ממשיך להימלט, עובר תוך כדי ברמזורים אדומים. בנורדו סוקולוב. הוא ממשיך לנסוע באור אדום, פוגע ברכב מסחרי. הג'ינסי הסתחרר במקום, הרכב הג'סטי נעצר בשיחים שמעבר לכביש פה, שם בוצע המעצר. אבי ממן וחברים שלו ימשיכו לעשות עבירות ולשדוד קיוסקים, כל עוד המדינה תמשיך לבטל מיטות אשפוז במוסדות לגמילה מסמים. הצילומים האלה עומדים עכשיו במרכזו של כתב האישום שהוגש נגד ממן לבית המשפט, וזאת לא הפעם הראשונה. אם ממן לא יישלח בקרוב לגמילה מסמים, זאת כנראה לא תהיה גם הפעם האחרונה.